אתם מוכנים ילדים? כן, קפטן! אז תגידו! כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם בוס-בוס-קן-קן חי לו בכיף מתחת לים בוס-בוס-קן-קן כך לחיות הייתם רוצים בוס-בוס-קן-קן אז השליחו הקה אל הדגים בוס-בוס-קן-קן שירו בוס-בוס-קן-קן וזה לא הכל! זה קרקס פרושי הים! והם נולדו לבדר אתכם! אנחנו אוהבים אתכם, פרושי קרקס! והפרושים אוהבים אתכם! תזכרו, פרושי הקרקס חיים כדי להופיע רק בשבילכם! זה עושה לנו ממש נעים ברגשות! קנו לכם קרקס פרושי ים שלכם עוד היום! הזמנתי אחד כבר אתמול, ואני עדיין מחכה שהוא יגיע. מה אתה, גבר? מה? קופות חדשו של מה אתה, גבר? כמה אתה לא? היי, בוספוג, יש לי הרבה מאוד דברים טובים בשבילך היום. המהגורה האקסקלוסיבית של קטלוג זמן המרית. לא! כסף בחינם מהגרלה שזכית בה! לא! נכתב מהמשפחה שלך! לא, חבילה, מה עם חבילה? יש לך חבילה בשבילי? לא, אין חבילה. צר לי לאכזב אותך, בובספוג. מה גורם לך לחשוב שאני מאוכזב? אני מרגיש ממש בסדר. וואו, איזה ספוג עצוב. כן, כן, גיי נאצי, כן, ספוג עצוב. הבובה החדשה בסדרת פס הגבר. נראה לך מה זה גבוה. תרגישו את השריפה. אני מרגיש את זה. מה, גם לך יש חוטלות ורודות? כן. נו. נו. אני מת על זה! מועדון החוטלות לנצח! נו, באמת, זה פשוט פשע ללבוש חוטלות עם הכובע הזה. תחזור לבית הספר לאופנה דחוף. הוא צודק. הלו, בית הספר לאופנה? אני חוזר עליכם! אני נולדתי מחדש! רגע, החפילה הזאת אפילו לא בשבילי. היא בשביל בומספוג. ועכשיו צריך לטפל בנודניק השני שאוהב להרוס לי. זה זמן לארוחה. יש לי כערה. תפית נחמדה מאוד. אשפשף אותה בחולצה. היי חלב מריח טוב, יא-טה-טה-טה-טה. והקורפלקס קופרי, יא-טה-טה-טה-טה. הוא זז לו בעצמו, יא-טה-טה-טה-טה. רוחות רפאים בקערה, יא-טה-טה-טה-טה. רוחות רפאים בקערה. רוחות רפאים בקערה! המדבר שלי רדוף רוחות!
תרגע, סקווידוויד. אתה מדמיין דברים, כי אתה פשוט מאוד עייף, כן? כן, כן, זה מה שזה. אתה צריך ללכת לישון קצת. פשוט מדהים! מה עכשיו? הפסקת צהריים! צהריים? למה שבחלום תהיה... איפה הם? לא רע. אני נראה מדהים. בבקשה, אל תנשכו לי את הפנים ותהרסו לי את זה. הרסתם את זה! למה הסיוט הזה קורה לי? או כן, קרמה. היי, מה אתם עושים? זו הרגשה חמימה ונעימה כזאת. האמת היא שזה מתחיל להיות קצת חם מדי. היי, אתם מנסים לבשל אותי! תוציאו אותי מכאן! מה זה, גזר? תגידו, אתם השתגעתם? לא מגישים נתח בשר משובח כמון עם סתם גזר? צריך לימונים כדי להוציא את כל הטעם שלי וקצת פלפל לטיבול. הרבה יותר טעים. עכשיו תוציאו אותי מכאן! הכפתורים שלי התלכלכו. אף קרקס פרושים לא ירצה להופיע מול מישהו עם כפתורים מלוכלכים. מוזיקת קרקס? היי, סקווידוויד, סתם שאלה. לא ראית במקרה חבילה עם השם שלי עליה, נכון? קרקס הפרושים שלי! זה הגיע! זה הגיע! היי, הקופסה הזאת ריקה! לאן הפרושים נעלמו? שלום, פרושים! אני מקווה שאכלת אותם, הם נהיים רעבים מהר מאוד. או, אכלתי ועוד איך. בבקשה, קח אותם עכשיו. אין שום בעיה. הו!
בואו קדימה, חברים! עכשיו בואו ניקח את הקרקס הזה אליי הביתה! בראשי מטופש. איזה בלגן נוראים השאירו. מה זה? הזדנתי צ'יפס, לא קיבלתי! למה אבא שלי לא אוהב אותי? חלום ממש מזעזע ומציאותי שנראה בדיוק כמו החיים שלי. אני לא מאמין שאני חולם על העבודה כשיש כל כך הרבה דברים מעניינים יותר שאני יכול לעשות, כמו הציור הלא גמור שלי והסימפוניה הלא גמורה שלי והשטרודל שלא אכלתי. השטרודל! יש איזה טעם כמו של פאי רגיל. זה שטרודל, חתיכת ברברי. תראה את השכבות של המצק. כן! הרגע התעוררתי, וכבר היום הזה אסון מוחלט. אני לא מסוגל להתמודד עם הסרטן הפריך היום. אני הולך להישאר בבית ולצלול אל תוך אוקיינוס שכולו סקווידווי. יש לך במקרה עוד מהפאי שכבות הזה? תשתה מפה! ועכשיו צריך לטפל בנודניק השני שאוהב להרוס. מה זה אתה מפריך? מר קרב, זה... סקווידווייד. אה, סקווידווייד, מה אתה עושה בטלפון? אתה אמור לעבוד. אני לא יכול לעבוד. חולם. די. אתה באמת נשמע די רע. בטוח שאתה לא יכול לעבוד? איך זאת אומרת? כן, אני בטוח. הוא חולה, אה? יש לי תרופה מצוינת בשבילך. טוב, תשכב ותנוח לך, מסקווידוויד. אני כבר אטפל בכל כאן בעצמי. אוקיי, ביי. נדבר על איך זאת אומרת... ביי! אף אחד לא מביים אחלה אצלי ומתחמק מעונש! אני לא בעבודה, רק עושה לי חגיגה בלי לקוחות שצועקים בום ספוג, תאכל את הראש לאנשים אחרים. או, זה בטח האוכל שהזמנתי. או, שלום! או, מר קרב היקר, לא ציפיתי לך. כמה מתחשב מצדך לבקר אותי ככה במצבי הקשה. או, זו ממש לא תרחה, מסקווידוויד.
נשמעת לי רע כל כך בטלפון שהייתי חייב לבוא מהר ולדאוג שאתה מטפל בעצמך כמו שצריך. טוב, אבל אני לא רוצה להרביק אף אחד, אז נראה לי שכדאי שתלך עכשיו. או, בשום פנים אני לא מוכן להשאיר אותך לבד ככה, אז הבאתי משהו שיעזור. קח אחד כזה ותתקשר אליי בבוקר. הרופא שלך הגיע. גרגולי בולי בולי. תרוח לך, אל תתאמץ עכשיו. באמת, מר קרב, זה ממש לא הכרחי. הכרחי ועוד איך. אבל אם אני אגלה שביימת מחלה כדי לא לעבוד, אצטרך לפטר אותך. או לא, אני לא מביים, לא. אני באמת חולה. אוקיי, חזרה לקרבולים. אוי לא, אוי לא. אוי, נה, נה, נה. או, כן, אני אוהב את זה. זה בהחלט יפה. וויד וויד, אתה מתאמץ יותר מדי. פשוט תניח את הגוף הקטן והחולה שלך, ובוב ספוג יסיים בשבילך את הפורטרט הזה. אבל, אבל... אוקיי! בדמיון שלי אתה תינוק חסר ישע. אוי, אתה חולה יותר משחשבתי. עכשיו תנסה לשכוח את המטרד הצהוב הזה ותשקע כולך במוזיקה. סוויד וויד, אסור לך לבזבז אוויר כשאתה חלש כל כך. תן לי לנגן בקלרינט בשבילך. לא, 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 אל תיגע בה. השטודל המושלם יעלים את כל הצהרות שלי. או, סקוויד, הגיע הזמן למדוד חום. תרחיק את הדבר הזה מה... או, 37 מעלות. או, סקוויד, אני חושב שהבראת. אני שמח שאנחנו יכולים לחזור לסרטן הפריך עכשיו. לא, לא. תקי את זה. בטח לא הסתכלת טוב. אוקיי, מה זה שם? אוי, גדול! זה קיר! איזה חלק הוא! זה היה כיף! עכשיו בוא נסתכל במתחום הזה שוב, טוב? בבקשה! יש לך חום! סקוויד, חייבים לקרר אותך! לא, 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 די, די! תפסיק! נכון, צריך לקרר את זה עוד! תודה רבה. אוי, נו. יותר טוב? לא, חתיכת אידיוט. אתה צודק, סקווידוויד. אני באמת אידיוט. אני טיפלתי בתסמינים במקום במחלה עצמה. תרחיק את הדבר הזה ממני. חייבים להבין מה יש לך כדי לטפל בזה. לא, אני כבר יודע מה יש לי. זה מקרה חמור של הבאבואות סקלוריטיס. מקרה חמור של הבאבואות סקלוריטיס? לא שמעתי על זה, כדאי שאחפש. אוי, זה מחמיר. חייבים למצוא תחופה מהר. מצאתי, הנה היא. באמת? כן, והתרופה דווקא פשוטה מאוד, רואה? רגע, רגע, אמרתי הבבואות סקלוריטיס. לא, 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 לא. התכוונתי שיש לי תסמונת פלרקינטון. מצאתי! קדימה, בוא נרפא אותך, בסדר? סיימנו כבר. אל תהיה מצחיק, רק התחלנו. הגעתם לסקווידוויד, בוב ספוג מדבר. לא, ילדותי, משהו מחולה. טוב יותר, אני החלמתי. בבקשה, תן לי לחזור לעבודה. או, לא.
לא, מה פתאום? אתה עדיין נראה לי חולה. כדאי שתיתן עוד מהתרופה בפסוק. מה שתגיד, מר קרב. בגדול. אין שום סיכוי שאתה מכניס את הדבר הזה לפשט. מכניס ועוד איך. אז בספר אמור למתוח לו את האף, לחשמל אותו עם מדוזה, ואז ניקיתי לו את הריאות בכיפוד ים שאוכל רעלים. קוריה! נו, מר סקווידוויד, מרגיש טוב אחרי יום המחלה שלקחת? אפשר להגיד שכן. הוא נראה מהמם! נכון מאוד! פעם הייתי חולה מרוב שחיקה, אבל עכשיו אני לא חולה יותר. כל הרעלים והלחץ מהעבודה במשך השנים סיהמו לי את הגוף. אבל בוב חוק שטף את הכל. עכשיו, מי רוצה להסביר אוכל? Hey, Squidward. אני חושב שאני נהיה חולה שוב.